ועוד נבואה משעשעת, פשוט אומר הנביא ישעיהו, ביום ההוא יושר השיר הזה בארץ יהודה. אומר הנביא ישעיהו, יבוא יום שבארץ יהודה ישירו את השיר הבא, עיר עוז לנו ישועה ישית חומות וחל. בארץ יהודה, בעיר החוזק, ישירו את השיר הבא, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים, כשיר שמזמין את הגוי הצדיק שומר האמונים, עם ישראל שחוזר לארצו, והשיר הזה פשוט מושר היום, יש לו מנגינה ושרים אותו בארץ יהודה. בואו נראה איזה קורה.